את הספיקר הבא אני מכיר היטב כי הוא היה המתרגל שלי, וכל פעם שמעתם את המספר, כל פעם מדברים על לפני שש שנים, לפני שש שנים, פרופסור צבן דיבר על זה, פרופסור ניר, אני לא יודע אם השינוי נובע בגלל הספיקר הבא או שזה פשוט קרה באותו זמן, אבל חיים כהן הוא בהחלט מייצג את הטופ של הטופ באוניברסיטה ולמעשה גם בארץ, עם הישגים ייחודיים, כולל עבודה פורצת שהתפרסמה בעיתונות המדעית הבכירה ביותר בשנה האחרונה, ואני לא יודע אם זה הוא יספר לנו עכשיו על איך מעריכים חיים, אבל הוא עצמו העריך חיים, ככה כתבו עליו. טוב, קוקו, אני שמח לדבר על השמנה, כי ראיתי שבהמשך הערב עכשיו יש קינוחים אחריי. אז אחרי שאני אסיים לדבר, תשכחו את מה שאני אומר לכם ונתחיל ותחזרו לקינוחים. מה שאני עומד לדבר עליו היום זה הקשר בין השמנה להזדקנות, או יותר נכון, אפשר להגיד על הבקרה של קצב ההזדקנות שתלויה ברקמת השומן. כתבתי את זה שזה נגד המציאות מול חלומה של האמא היהודיה, שתמיד מנסה להכיל את הבן שלה, ואולי אנחנו נראה שיכול להיות שיש לזה קצת אפקטים טיפה יותר שליליים ממה שהיא מדמיינת. זה השינוי בתוחלת החיים שהתרחש באירופה בסוף המאה הקודמת או במאה הקודמת, והשינוי הזה ממשיך. אם למשל תינוק זכר שנולד ב-1960 היה צפוי לחיות בערך 67 שנה, כשאנחנו מדברים היום, בשנות ה-2000, זה 75 שנה, תינוקת נקבה זה 73 שנה, הייתה תוחלת החיים הצפויה שלה, בימינו אנו זה כבר 81, בישראל היום תינוקת שנולדת, הערכה היא שהיא תחיה צופים 88 שנה. כל הדבר הזה בעצם אומר שבמאה הקודמת, כולל עכשיו, אנחנו העלינו את תוחלת החיים הצפויה בין 30-50%, תלוי איפה אנחנו מסתכלים בעולם המערבי, או במילים אחרות, אם נסתכל על עוד 20 שנה קדימה, השליש מהעולם המערבי יהיה מעל גיל 65. שליש מהעולם המערבי מעל גיל 65, המשמעות של זה, זה משמעויות כלכליות כמובן, משמעויות על מערכת הבריאות, אפילו משמעויות מוסריות, שינוי של מערכת המשפחה, משפחה שאנחנו מכירים דו-דורית, תלת-דורית במקרה הפחות נפוץ, כלומר אבא, אמא, ילדים וסבא סבתא, אנחנו הולכים לדבר על סבא רבא, סבתא רבא, סבתא רבא רבא וכך הלאה. כלומר, האדם הולך לדאוג, אם אתם בטח מכירים את זה, היום אנחנו דואגים להורים שלנו שמאריכים חיים, ברוך השם, אתה הולך לדאוג לשלושה דורות מעליך. איך שלא נסתכל על זה, אם אנחנו רוצים להפוך את ה... או להיות בעלי יכולת להשפיע על הבעיות האלה או על האתגרים האלה, אנחנו צריכים להבין את הביולוגיה של הזדקנות. נבין את הביולוגיה של הזדקנות, נוכל אולי להבין את התהליך, ונוכל אולי למצוא תרופות או דרכים שבהם נוכל להפוך את אותה אוכלוסייה, שהיום אנחנו תופסים אותה בתפיסת עולם שלנו כאוכלוסייה נתמכת ולא יוצרת, לאוכלוסייה יוצרת ולאוכלוסייה פעילה. הבעיה שלנו שחוקרים בהזדקנות, יש לנו כמה בעיות. הבעיה הראשונה, שהזדקנות זה מערך של הרבה מאוד תופעות ביחד, וזה מערך מאוד מורכב. ובגלל שאולי זה שמע לכם מוזר, בגלל שזה תחום יחסית צעיר, הביולוגיה המולקולרית של הזדקנות, המחקרים, חדשות לבקרים, סותרים אחד את השני. ובעצם קשה לנו מאוד, מהמון המון ידע שאנחנו אוספים, ליצור תמונה שבעצם מייצגת את המציאות ונסות להבין מה באמת קורה. אבל זה הבעיה הקטנה. הבעיה הגדולה שלנו בתור ביולוגים, היא שבטבע אין תופעה כזאת שקרויה הזדקנות. אנחנו רגילים לראות את הבן אדם מזדקן, זה גרף של שרידות מול גיל של האדם בחברה המודרנית המוגנת, אז יש תמותה גדולה בגיל ינקות, זה אנחנו מכירים, מתייצב, ואחרי זה אנחנו רואים את התופעה הזאת שקרויה הזדקנות ועלייה בקצב התמותה. בטבע, תקחו עכבר, בטבע או כל יצור בטבע, 90% מהאוכלוסייה של יצורים בטבע בכלל לא מגיעה ל-30% מתוחלת החיים שלהם. תחשבו עכשיו, תעשו קפיצה, תחשבו בצורה של אבולוציה, אז בעצם אין אוכלוסייה מזדקנת, מה גם שזה תהליך שקורה אחרי גיל הפריון, במילים אחרות אין אבולוציה של הזדקנות. או, אם ניקח את זה צעד אחד יותר קדימה, קשה לנו בתור ביולוגים לשאול, אוקיי, מה הנימוקים שמבקרים את כתוחלת החיים, או בכלל את התופעה הזאת שקוראה הזדקנות, כי זו תופעה שהיא ייחודית לסביבה המוגנת.
אנחנו מדברים על משהו שיותר ייחודי לאדם ופחות לטבע. אז אנחנו לובשים כובע אחר ואנחנו מסתכלים על זה בצורה של כלכלנים. כמובן אנחנו ביולוגים, אז אנחנו כלכלנים קצת מוגבלים. בצורה שאנחנו מסתכלים על הצורה הבאה, אנחנו מניחים שיש ליצור כמות מוגבלת של, של, של מקורות אנרגיה או של דברים שהוא נתמך מהסביבה, הוא צריך להשקיע אותם בגדילה, בתחזוקה, בתיקון נזקי DNA, בתיקון נזקים בחלבונים, בהכסנה, במטאבוליזם תקין וכך הלאה. בסופו של דבר אנחנו נמצאים פה כדי ליצור את הדור הבא בפריון, ואנחנו מקבלים את הדור הבא. עכשיו, אם ליצור שחי תקופה מוגבלת על גבי כדור הארץ, נקרא איזה 30% תוחלת החיים שלו, יש כמות מוגבלת של מקורות, הוא לא ישקיע ברקמות החד פעמיות, או מה שבמילים שלנו, ברקמות הסומטיות. הוא לא ישקיע בשמירת תיקון DNA מקסימלי בשריר, הוא לא ישקיע בשמירת נגד נזקים של חלבונים בצורה מקסימלית, כי זה לא יעזור לו, הוא קיים רק 30%. המקום שהוא ישקיע זה ברקמות המין. אבל אם אנחנו רוצים להבין אם אפשר להשפיע על הזדקנות, אז אנחנו מניחים שאם אנחנו ניקח ונשפיע בצורה, או נעריך את התקופה של התחזוקה, נשפר את המטאבוליזם ונשפר נניח את התחזוקה של ה-DNA, אז אולי נוכל להשפיע על, על תוחלת החיים ונוכל להשפיע על קצב ההזדקנות. ובעצם כל הדבר הזה בא לתת לכם טיפה רקע לפני שאני נוגע בהשמנה, כי השמנה נוגעת באמת לתחזוקה ולנזקים ולמטאבוליזם תקין, שכל אלה משפיעים על תוחלת החיים. לפני שאני מתחיל לדבר על השמנה, בואו נכיר את המושג הבא, אני מניח שכולכם מכירים אותו, קוראים לו BMI. BMI זה מדד, הוא לא המדד היחידי, הוא אחד המדדים שקובעים את רמת השמנה של הפרט, זה בעצם חלוקה של המשקל שלך בריבוע הגובה שלך, ואנחנו נוטים לחלק, אנחנו מחלקים את זה בין BMI נמוך קטן מ-22, שזה נחשב תת משקל, BMI נורמלי, עודף משקל ואוביס. עכשיו, לפני שכולכם יושבים באופן נינוח על הכיסא שלכם, אתם תכף תגלו שרובכם באופן מאכזב שייכים לקבוצה העליונה פה, וזאת מפת ההשמנה העולמית. תכף אני אעשה את זה בהגדלה, כדי שתוכלו גם לכל אחד ימצא את עצמו בתוך אותה מפה. זאת מפת ההשמנה העולמית, היא נכונה לפני כמה שנים. היום מצב, כמובן, רק מתגבר. השמנה נחשבת המגפה של המאה ה-21. תוכלו לראות שבארצות הברית, מעל ל-30% נחשבים אוביס. אתם לא אוביס, כלומר עודף משקל, BMI מעל 30. לא הצלחתם כמובן לראות את המפה של ישראל, אז הגדלתי את זה. פה אנחנו החלק הכתום הזה, אז במפה הזאת שהיא נכונה, לסוף שנות ה-2000 אנחנו באזור 10% מהאוכלוסייה היא אוביס. אבל אם לוקחים נתונים יותר מאוחרים, ופה זה השוואה כבר בין מדינות, אתם יכולים לראות שאנחנו נמצאים בין המקום ה-15-16, גברים, נשים, באחוז האוכלוסייה שהיא עם BMI גבוה. עד כאן הכל טוב ויפה, מה אכפת לי בכלל שאחוז האוכלוסייה, שיש אחוז כזה גבוה של השמנה באוכלוסייה. בכלל, אם אפשר לעשות משהו נגד זה ומה המשמעויות של זה. כן, המדינות הערביות צועדות בראש. אני חושב שאני אזהר בלשוני, אבל זה חלק משאלה תרבותית, אחד חזון האישה היפה בעולם הערבי היא טיפה יותר רחבה, וזה מה שעומד מאחורי זה, והשני, אנשים, זה גם הגבר הערבי כנראה הוא שמן, אני לא יודע איך זה, למה זה, אבל זה מה שכותבים על למה במדינות הערביות יש תדירות יותר גבוהה של BMI גבוה. לאן אנחנו הולכים? לאן אנחנו הולכים? זה תחזית השמנה ב-2015, היא תחזית לא נכונה, כי אנחנו כבר נמצאים, הטענה היא שפחות שאנחנו מתקדמים לזה בקצב יותר מהיר ממה שציפינו. בכל מקרה, גם אם ניקח את הנתון הזה, ב-2015, 3 מיליארד מאוכלוסיית העולם, היחידות פה זה במיליארדים, 3 מיליארד מאוכלוסיית העולם יהיו בעלי משקל יתר. מה זה יגרום? אז אם טיפה מפשפשים במאמרים, רואים בעצם התחילו להסתכל על השמנה כבעיה בריאותית בתחילת שנות ה-90. זה מאמר שהתפרסם ב-93, שבו הוא הגדיר מה הדברים שמלווים כתוצאה מהשמנה, וגם הוא אמר שהשמנה, ופה כבר זה קשור להזדקנות, זה גורם שמעלה את הסיכון
לתמותה. בין כל שאר הדברים שהוא הגדיר, אחד הדברים המרכזיים שקורים בעקבות השמנה, זה לא קורה בכל שמן, זה גם לא אומר שאם אתה רזה זה לא יהיה לך, אני כבר אומר את זה עכשיו לפני שתשאלו, זה סכרת טיפוס 2. סכרת טיפוס 2, עלייה בשומן תוך בטני, גורמת לעלייה דרסטית בהופעת סכרת מטיפוס 2. פה מפה דומה למה שהבאתי לכם פה. קודם זה התחזית של המפת הסכרת העולמית ב-2025. כיום ארגון הבריאות הלאומי אומר שהדבר הזה כבר יתרחש כנראה ב-2017. שוב פעם, אתם יכולים לראות שארצות הברית, רמת הסכרת היא באזור 10-15% מהאוכלוסייה, ובישראל אנחנו נמצאים באזור 6% מהאוכלוסייה. זה דוגמה למחלה אחת שנגרמת מהשמנה, ואני בכוונה נדבק לכל המחלות האלה, כי תכף תראו שהמחלות שנגרמות מהשמנה הן מאוד דומות לשורת המחלות שאנחנו פוגשים, או מה שאנחנו קוראים מחלות תלויות גיל, שאנחנו פוגשים מגיל מבוגר. אז זה סלייד שמסכם מה השמנה, איזה מחלות היא עלולה לגרום, זה גורם לעמידות לאינסולין, מילים אחרות לסכרת, זה גורם להצטברות של שומנים, מחלות שתלויות בהצטברות של שומנים, עלייה בלחץ דם, שבץ, אסתמה, שורה של דברים, ואם תעברו על זה, תראו שחלק ניכר המחלות האלה הם גם מחלות, כולל סרטן, שקודם ארז הגדיר את זה כמחלה של הגנום, כולן מחלות שתלויות גיל. סכרת, הסיכוי לכלות בסכרת טיפוס 2 עולה ככל שאנחנו מזדקנים או מתבגרים. סרטן, כל גבר שני מעל גיל 80, מצטער שאני כזה פסימי, יפתח גידול. כל אישה שלישית מעל גיל 80 תפתח גידול. כל המחלות האלה הן תלויות גיל והן מופיעות באופן מואץ בהשמנה. איך השמנה גורמת לדבר הזה? אנחנו נוהגים היינו לחשוב ששומן זה סך הכל מחסן. יש לי רקמת שומן, נכון, אנחנו מבחינים שלוש אפשרויות של רקמת שומן, תת-תורית, תוך ביטנית או שומן לבן ושומן חום, אבל היינו נוהגים לחשוב ששומן לבן זה בסך הכל מחסן, זה אוגר טריגליצרידים, כולכם עברתם ביוכימיה, יכול להעיד על זה, אפשר להסתכל על זה כמקור אנרגיה. אבל ככל שאנחנו יודעים יותר, אנחנו יודעים כבר, אופס, משום מה זה לא מופיע פה התמונה, שרקמת השומן היא רקמה שיש בה לפחות 30 ומשהו הורמונים שמופרשים ממנה, והיא מבקרת כמעט כל דבר בגוף. היא מבקרת מהרגישות של שריר לסוכר, היא מבקרת דלקות, היא מבקרת את אפילו את תחושת הרעב שלכם. דוגמה שאני מביא פה זה לפטין, כשאנחנו אוכלים ושאנחנו מעלים את רקמת השומן, רקמת השומן מפרישה לפטין, שאומר פשוט, שולח סיגנל למוח לא להפסיק לאכול, והרקמה הזאת מבקרת כמעט כל רקמה בגוף שאנחנו מדברים עליה, מרקמות מטבוליות עד רקמות שריר, כולם, כמובן שיש פה גם חפיפה, כולם מבוקרות על ידי רקמת השומן. אני בכוונה הבאתי את הלפטין כדי להכיר לכם מודל של עכברים שאני רוצה להדגים דרכו את ההשפעה של השמנה על תוחלת החיים. אז זה המאמר הראשון על עכבר שכולכם אולי מכירים, קוראים לו אובי, שזה עכבר שיש לו מוטציה ברצפטור ללפטין. הוא לא יכול להגיב ללפטין, כתוצאה מזה הוא ממשיך לאכול בלי הגבלה. אתם יכולים לראות זה עכבר בגיל צעיר, זה בגיל מבוגר, כמובן נראה כבר כמו איזה חולדה צעירה או חתול קטן, אחרי שהוא אוכל בלי הגבלה. האם זה משנה לו משהו בתוחלת החיים? זה מחקר שמצאתי שפשוט עקב אחרי כמה פרמטרים בעכברי OB-OB, ואתם יכולים לראות פה שאם בעכבר רגיל תוחלת החיים המקסימלית, לא נכנס כרגע איך מחשבים את זה, זה לא הרגע האחרון שמת לכם בקבוצה, עם 156 שבועות, אז בעכבר שהוא OB-OB זה 80 שבועות, או בדגם השני שהיה להם זה 70 שבועות. מסתכלים על המדיאן, על החציון, אז פה זה 131 שבועות, פה זה חצי, 60 שבועות. כלומר, זה מקצר בצורה דרסטית את תוחלת החיים. פה אולי כדאי להגיד שזה שמשהו מקצר את תוחלת החיים, וזה סטודנט שתמיד שומעים את זה, זה שמשהו מקצר את תוחלת החיים, זה לא אומר שזה גרם להזדקנות. אני יצאתי פה מהבניין, דרסה אותי מסעית, אני הלכתי לעולמי תוך 3 שניות, לא הזדקנתי, נשארתי בדיוק אותו דבר. לא קרה לי תהליך של הזדקנות מועצת.
ולכן, וזה גם אני אחזור על זה אחר כך, אנחנו רוצים לראות, כדי להגיד שמשהו משפיע על תוחלת החיים, אנחנו רוצים לראות השפעה שהיא חיובית. כלומר, אנחנו מעריכים את תוחלת החיים. וזו הדוגמה הבאה שאני מראה לכם פה. במקרה הזה לקחו חולדות, ופשוט הוציאו להם את השומן התוך בטני. לא את כל השומן, אחרת הם היו מתות, כי אמרתי לכם שזו רקמה שמבקרת שורה של דברים בגוף. אבל אתם יכולים לראות שאם לקחים חולדות, זה שוב פעם גרף של הישרדות, שרידות כנגד גיל, AL זה עד ליביטום, חולדה שאכלה לכל כחפי יכולתך, בלי הגבלה, ככה נראה עקומת המוות שלה. זאת חולדה שהייתה בהגבלת קלוריות, ותכף נדבר מה זה, אבל באופן כללי אנחנו יודעים שזה מאריך חיים, 30% פחות קלוריות, וזאת עוד חולדה שאכלה AL, אבל הוציאו לה את השטפיסר אלפט, את השומן התוך בטני. אז אתם יכולים לראות שזה העריך את תוחלת החיים. כלומר, השומן זה רקמה שמבקרת את קצב ההזדקנות. ותכף אני אכנס טיפה למנגנונים של הדברים האלה. קצת על הגבלת קלוריות, הגבלת קלוריות ידועה כבר מ-1930, אנחנו יודעים שכמעט כל יצור שאנחנו נקצץ לו את הקלוריות, כשאני אומר קצץ את הקלוריות, פשוט ניתן לו 30% פחות, אנחנו נאריך לו את תוחלת החיים, זה אתם יכולים לראות, אפשר לעשות את זה בשמר, בסי אלגנס, שזה תולעת, דרוזופילה, חולדות, וגם בפרימטים. פה הוספתי סימן שאלה, כי מי שמכיר את הספרות וקרא שבוע שעבר את נייצ'ר, יראה שיצא מאמר, שהראה שאין שום אפקט להגבלת קלוריות על תוחלת החיים של קופים. שזה נגד מאמר שהראה שיש הערכת חיים בהגבלת קלוריות. בכל מקרה, עד לקופים, בכולם, הגבלת קלוריות גרמה להערכת החיים. זה ניסוי בשמרים למשל, הקו האדום זה שמר שעבר הגבלת קלוריות, זה שמר שפשוט צרח פחות סוכר, אוכל יותר, זה המאמר המקורי עם הקופים. אתם יכולים לראות, זה קוף שהוא תחת קלוריות רסטריק, שהוא נראה קוף טיפה יותר שמח, באמת שהוא נראה טיפה יותר עצוב, אבל הוא נראה בדי יותר בריא, וזה גם דחה להם הופעה של גידולים, ודחה להם הופעה של סכרת וכך הלאה. אבל לענייננו, אני רוצה להיכנס דווקא למאפיינים הביוכימיים של הגבלת קלוריות. פה זה ניסוי שלקח את הסרום שלהם ושאל איזה שינויים מתרחשים בסרום. אז יש שורה של שינויים, ושני השינויים שאני רוצה לדון בהם, אחד, יש ירידה ברמת אינסולין, והשני, יש ירידה ברומון שהוא דמוי אינסולין, IGF-1, שגם בו אנחנו רואים ירידה סיגניפיקנטית ברמות ההורמון האלה. ומאז זה שימש כשני מרקרים שאומרים לנו שאם יש לנו ירידה ברמות IGF-1 וירידה מסוימת ברמת אינסולין, אנחנו יכולים להניח שאותו מודל של חולדות, תכף אני אראה לכם שזה קורה בכל דבר, חי יותר. המסלול הזה הוא שמור מתולעים, האמת שחלק ממנו מכאן בעצם, מ-PDK-1, זה גם נמצא בשמרים, הוא שמור בכל היצורים, ביצורים נמוכים אנחנו יודעים שאין לנו אינסולין, יש לנו פפטידים דמויי אינסולין, ביונקים זה כמו מתפצל אינסולין וה-IGF-1. בסופו של דבר כולם מתנקזים לאותו מסלול. מה שמציע שאם ניקח ונעשה מניפולציות גנטיות למסלול הזה, נעשה נוקאוט, מה זה אני לא יודע, זה מניפולציה מקומית, או נשתמש במולקולות שמשפיעים על הסיגנל, אנחנו נוכל להאריך חיים, וזה באמת מה שראו. זה למשל תוצאות מסי אלגנס, מתולעים, עשו להם מוטנט בדף 2, ברצפטור לאינסולין, אתם יכולים לראות שהם חי יותר. זבובים, ביטו ביתר דף 16, זה דאונסטרים בתוך התהליך הזה, אתם יכולים לראות שהזבוב חי יותר, פה אני רק מציין שזה נעשה ברקמת השומן. שוב פעם, זה דוגמה איך מסלול האינסולין ברקמת השומן, מסלול האינסולין / IGF-1, ברקמת השומן מבקר את תוחלת החיים. בעכברים, יוצרים עכבר רטרוזיגות ל-IGF-1, לרצפטור במקרה הזה, נוקאוט גמור מת, אתם יכולים לראות שזה מעריך להם את החיים גם בנקבות וגם בסחרים. כלומר, אנחנו מזה למדים שאם אנחנו רוצים אחד הדרכים להשפיע על תוחלת החיים או לחפש מרקר לשינוי בתוחלת החיים, זה להסתכל על מסלול האינסולין וה-IGF-1. אותו מסלול שאמרתי לכם שהוא מופרע כאשר אנחנו עוברים תהליכים של השמנה ועלייה ברקמות השומן. ההפוך מינס מהקבלת הקלוריות שדיברתי עליה עכשיו זה הסינדרום המטאבולי. סינדרום מטאבולי זה שם שבעצם כולל שורה של מחלות שתלויות השמנה, הופעה מוקדמת בעצם של שורה של מחלות שתלויות גיל, כמו מחלות לב, עלייה בלחץ דם, סכרת טיפוס 2, ואפילו מחלות של ניוון עצבי. בפרטים שבהם יש עלייה באחוז השומן, כמובן לא בכולם, אנחנו רואים הופעה מוקדמת של המחלות האלה. אם משווים את הפרמטרים הביוכימיים
של המטאבוליק סינדרום לפרמטרים הביוכימיים של הגבלת קלות, אפשר לראות שזה בדיוק הפוך. אם למשל בהגבלת, בסינדרום מטאבולי יש לנו עלייה בשומן, בשומן הגוף, ירידה בגלוקוס טולרנס, עלייה ב-LDL קולסטרול, והופעה מוקדמת של מחלות, בהגבלת קלוריות זה הפוך. מה שאני עכשיו הולך לדבר עליו זה על קבוצה של חלבונים שאנחנו מציעים וגם אחרים שמבקרת את שני התהליכים האלה, ובעצם היא קבוצה של חלבונים שחשובה לבקרת תוחלת החיים שתלויה במצבים מטאבוליים קיצוניים, בין אם זה הגבלת קלוריות או בין אם זה השמנה. החלבון שאני מדבר עליו עכשיו זה סרט 6, זה אחד מבין קבוצה של חלבונים שקרויה סרטואינים ביונקים. אנחנו עובדים עליו בגלל שהוא מעניין אותנו, כי הוא גם קשור להזדקנות, גם קשור למטאבוליזם, וגם קשור ליציבות גנומית. זוכרים שהתחלתי, אמרתי שאנחנו צריכים, אם אנחנו רוצים להשפיע על הזדקנות, אנחנו צריכים להשפיע על המיינטננס, על התחזוקה. התחזוקה זה אומר לשנות היציבות הגנומית, יציבות גנומית זה קצב צבירת המוטציות. מטאבוליזם זה גם חלק מאותה, מטאבוליזם תקין זה גם חלק מתחזוקה, ואנחנו רואים שסרט 6 קשור גם להזדקנות, ותכף אני אראה לכם איך. כשהתחלנו לעבוד על זה, ידעו שנוקאוט בסרט 6 מת מוקדם עם סמנים של הזדקנות. כפי שאמרתי לכם קודם, זה שאתה מת מוקדם זה לא אומר שהזדקנת. תכף אני אראה לכם שהוא קשור באמת להזדקנות ומבקר את תוחלת החיים. אחד הדברים הראשונים שמצאנו, שלוקחים חולדות ומקצצים להם בקלוריות, עושים להם דיאט הגבלת קלוריות, רמות החלבון סרט 6 עולות. מה שמציע, שיכול להיות שחלק מהתגובה להגבלת קלוריות מתווכת על ידי החלבון סרט 6. אז זה ציור שציירה, הבת שלי את העכבר מודל שיצרנו בעקבות זה. העכבר מודל קראנו לו מוזס, זה שם, מי שמכיר את שושנה היא בחרה, זה Mice Overexpressing Exogenous SERT 6, שבזה ניסינו בעצם ליצור עכבר שיבטא ביתר את סרט 6, בדיוק כמו שראינו בהגבלת קלוריות, ולראות מה ההשפעות המטאבוליות של, וההשפעות על הזדקנות של של העלייה ברמות סרט 6 בכל הרקמות בגוף. הדבר הראשון שראינו, אולי לא הראשון, אחד הראשונים היה שהעכברים האלה מוגנים מהשמנה. ופה אני מסכם מאמר שמן בסלייד אחד. לוקחים את העכברים, לוקחים את העכברים, חלקים אותה לשתי קבוצות. קבוצה אחת נותנים את דיאטת מקדונלד, שזה במילים אחרות, 60% מהקלוריות שלהם זה משומן. העכברים האלה משמינים, הם מפתחים סכרת, הם צוברים, יש להם עלייה של LDL קולסטרול, יש להם עלייה של free fatty acid, יש להם עלייה דרסטית של טריגליצרידים, ומשווים אותם לקבוצת, ועושים את אותו ניסוי באחים שלהם. מי זה האחים שלהם? האחים שלהם זה העכברים הטרנסגנים שביטאו ביתר את סרט 6. זה דוגמה מדקסה. דקסה זה מכשיר של אקסרי שפשוט יכול לדעת את הבאדי קומפזישן, כמה שומן יש, כמה שריר וכן הלאה. אתם יכולים לראות שהעכבר, אחרי 5 חודשים שאכל דיאטה עתירת שומנים, העכבר הטרנסגני היה שמר יחסית נשאר רזה, העכבר הווילד טייפ, שזה אח שלו, זה מאותה המלטה, כל המתי יש חצי שהם טרנסגנים, חצי לא, נהיה פשוט בבריץ אחד דאבה. הוא נהיה שמן והוא פיתח את כל הדברים שקשורים לסימנים הפרמטרים המטאבוליים של השמנה. פה זה דוגמה אחרת, לאחוז השומן התוך בטני, זה ההבדל ביניהם בצ'או, בדיאטה רגילה. 40% מהמשקל גוף שלהם הופך להיות שומן עם הדיאטה עתירת שומנים, 40% מהגוף, ופה אתם יכולים שבטרנסגן אנחנו מגיעים, עולים מ-15% ל-20%. וזה הגן כנגד כל פרמטר שהוא. מחקר אחר שעשינו, שאני לא מראה אותו פה, הראה שסרט 6 גם גורם לשיפור בתיקון DNA. כלומר, יש לנו פה חלבון שגם משפר את תיקון DNA, מה שאמרתי, יציבות גנומית, גם מגן כנגד הנזקים של דיאטה עתירת שומנים, אז השאלה כמובן שעלתה, האם אנחנו נוכל לראות השפעה גם על תוחלת החיים, או כמו שאנחנו קראנו לזה, האם משה או מוזס יגיע לגיל 120. וזה מה שמצאנו. וזה הדבר, זה הייתה תוצאה שדי הפתיע אותם. דבר ראשון ראינו שבנקבות לא היה שום אפקט. בנקבות הם חיו בדיוק, הטרנסגניות והווילטייפ חיו בדיוק אותו דבר. בסחרים ראינו עלייה, תלוי איזה ליין, עשינו את זה בשני ליין, אני לא אכנס לפרטים פה, של בערך 15% בתוחלת החיים. גם במדיאן וגם במקסימום לייספן טיפה פחות. כלומר, ראינו שני דברים. אחד, הראינו שסרט 6 מבקר את תוחלת החיים, כי ביטינו אותו ביתר וחיו יותר. ושתיים, וזה אולי הנקודה, המעניין בכל הסיפור הזה, לקחנו עכבר זכר,
לקחנו עכבר זכר, ובעצם תסתכלו על העקומה הזאת ביחס לעקומות האלה, גרמנו לו לחיות כמו נקבה. ומי שרוצה לשמוע את זה בצורה אחרת, תוחלת החיים שלו הייתה תוחלת החיים נקבית. אז בעצם השאלה משתנה פה כבר. השאלה יכולה, אפשר להשתמש בכלי הזה אחד כדי להבין מה ההבדל בין תוחלת החיים בין זכרים לנקבות. נקבות בזן הזה של עכברים חיים יותר, ובדרך כלל ברוב המקרים נקבות חיות יותר. ואנחנו יכולים להשתמש בכלי הזה כדי להבין את ההבדלים, או את האפקט, נקרא לזה הג'נדר אפקט, האפקט של תלוי מין על תוחלת החיים. לא. לא חושב. לא. אבל בנקבות יש שינוי ב-IGF-1, זה אותו הורמון שאמרתי לכם בהתחלה. בנקבות, אם אנחנו מסתכלים על רמות IGF-1 בסרום, אז זה נקבות טרנסגניות ונקבות ווילד-טייפ. זה זכר ווילד-טייפ, אתם יכולים לראות שיש לו רמות IGF-1 יותר גדולות באופן טבעי. בעכבר שהיה טרנסגני, כשאני אומר עכבר, אני מתכוון ל-250 עכברים ויעדינים שליש מבית החיות. 250 עכברים, אתם יכולים לראות שהעכברים שחיו יותר, הסחרים, היה להם רמות ה-IGF-1 כמו בנקבות. היה להם גם שינויים דומים לנקבות בחלבונים שמחזיקים את ה-IGF-1. אני לא אלאה אתכם בכל הסיפור, עשינו עבודה מאוד מקיפה, עבודה גנומית כדי לראות איזה גנים משתנים, כדי למצוא את אותה קבוצת גנים שגרמה להם להראות תוחלת חיים או פנוטיפ נקבי על תוחלת החיים. בסופו של דבר, שעושים אנליזה לתוצאות האלה, מקבלים שהמסלול שהשתנה זה המסלול של ה-IGF-1. ויותר מזה, זה השתנה, זו עבודה של שושנה, שיושב פה בקהל, זה השתנה בעיקר, האפקט הגדול ביותר היה ברקמת השומן. לא בשריר, לא בכבד, לא ברקמות אחרות. האפקט של סיגנל ה-IGF-1 קרה בשומן. אז אם אנחנו נסכם כל מה שאמרתי עד עכשיו, אז אני יכול, אפשר להגיד שפט הומואוסטזיס, שינויים במשק השומן, יש לזה אפקט סיסטמי בתוך הגוף, שגורם להופעה או לקצב הופעה של שינויים מטאבוליים תלויי גיל, ובסופו של דבר זה קובע את קצב ההזדקנות. אני חושב שהם... חשוב וראוי להגיד מי באמת עשה את העבודות האלה שדיברתי עליהן, זה אני גם בגלל שאנחנו מדברים פה כנס בוגרים, מי שעשה את כל העבודה שהראיתי לכם פה מהמעבדה שלי, זה עשה את זה יריב קנפי, היום פוסט דוקטורט, אז דוקטורנט, ושושנה נאמן, שהיום היא דוקטורנטית במעבדה. תודה. טוב, אנחנו סיימנו. בעצם אני מודה לכם שהגעתם. אני גם מודה למי שארגנו את האירוע. בהחלט מגיע להם כפיים, לאפרת ואורית פסיד. יש לדעתי דיזרט בחוץ, ואין כמו לאכול עוגיות עם ייסורי מצפון.